שלום לכולם, כאן ליאור ורועי מהגזיר הגיימינג. טוב, היום אנחנו במפה שאני ורועי בנינו, מפת PvP. רועי, תגיד שלום. שלום, יאללה יאללה, בוא נתחיל. תראה להם מפה, חכה, אני אראה להם כל המפה. כאן רועי מתחיל, בקיצר, בוא נראה. לכל אחד יש תפוח זהב, אוכל, וחץ וקשת עם... שיש ברק, כאילו, כוח של... אינפיניטי, אחד. זה חץ אחד, כאילו. כן, שהחץ הזה לא מתבזבז, כי אין לנו כל כך לקחת הרבה חצים עכשיו. כל אחד יש חליפה מהצבע שלו. כן, אני אדום והוא ירוק. כן, הצבעים שאנחנו הכי אוהבים כל אחד. יאללה, תעשה להם סיור במפה, קיצר. קיצר, הם ראו את המפה, יאללה, רואי, נתחיל. יש לנו שתי ראונדים או יותר, לא יודע, כמה שנקרא. טוב, אז יאללה, בואו נתחיל. חכה, תן לרד גיים עוד, תן לרד גיים עוד. וחברים, אם יש 130 לייקים, אז נשים הורדה למפה. כן, נשים. יאללה, רואי, אתה מוכן? ותיתנו תגובות יפות. טוב, יאללה, בואו נתחיל. אולי אני אוריד את עצמי לשו. וראיתי שנתתם תגובות, אז תודה רבה. אוקיי, יאללה, 3, 2, 1, גו, יאללה. רק שלא יהיה לי לאגים, זה מה שמפריד אותי. אני לא רואה אותך כי אני על הכי קטן. על הכי קטן. אני לא הכי קטן, אבל... אני רואה רק אותך עם מואר כזה. פגעתי בך? לא. אבל אם נספיק נעשה את זה שתי ראונדים או ראונד אחד. פגעתי? לא. איך אני לא פוגע בך? איזה בושה. אח. אל תעסק איתי, אח שלו. לך, יז... רואי הקשת, רואי הקשת, רואי הוא קשת. עברתי פה ועשיתי את התפוח זהב. ירמי. לכל אחד יש שתי תפוחים שלא יודע. וראיתי ששמתם לנו תגובות טובות בסרטונים, אז תודה רבה לכל מי שהגיב ונתן לייק. תודה לכם רבות, תודה לכם. כן, ואנחנו רוצים להגיע ל-200 סאבים חברים, ואחר כך יותר. בינתיים אנחנו על 142. שיט, אני עומד למות. טוב, אלא גם אני אוכל את התפוח. התפוח הזה לא מביא כזה הרבה, אני צריך לקחת... יש תפוח יותר חזק. איי, איי, לא, לא, לא. איך למות? בואי, אתה כולך מפוצץ בחצים. ווין, אני סוס בזה. מה זה, למה עשיתי כאן ספאון? בואו, קח את הדברים שלך ויאללה, בואו נתחיל. אני אשים גיימוד, אני אעבור את השער הזה. בואו נשאל במיטה קודם, כמה. יאללה, בואו נשאל קצת, נחמם דבר. במיטה. לא, רוצה נעשה בוקר? לא, עזוב, עזוב, בואו למיטה. שנייה, באתי ללכת למיטה שלך. זימן, סתם. אני מקווה שתאהבו את המפה, אם תאהבו... 130 לייקים נשים הורדה למפה. כן, אנחנו בנינו אותה. מי שיגיד שהוא בנה אותה, אני אומר לכם, אני אכסח אתכם. אם אתם תשתמשו במפה הזאת לאיזשהו סרטון או משהו, תנו לנו קרדיט. אל תהיו חרות. זכרו, 130 לייקים. רואה, אני לוקח את התפוח השני שלי. יהיה קישור לסרטון, ראיתי איזה תגובות נחמדות עשיתם. כן, תודה. יאללה, רואה, אתה מוכן להתחיל? תחזור למקום שלך, מה זה? טוב, רציתי להתחיל, כי חשבתי... טוב, 1-0, סליחה, יאללה, אם אתה נוצח עכשיו, זהו, לקחת. כן, עד 3, כאילו עד 2, מי שמנצח. אם אני מנצח, אז זה עוד 3, כי אז זה... כן, 3-4 ו... אתה לא תנצח! בוא, עכשיו אני קצת עולה על המכונות שלנו. אתה, לא, לא אכפת לי, אני חייב לסיים איתך מהר. אתה עולה על העץ, זה... אני לא יכול להתקרב לעץ הזה, יש לי שם לאגים. רק אני מסתכל על העץ הזה, יש לי לאגים. איי, לא, מה זה? למה שחור בעץ? איי, לא, לא פר, לא פר. לא פר. לא פר, לא פר, לא פר. איך, אני רואה לך את הרגליים. אני מחורר את העץ. איי. איי, לאג. אחד, אתה תפוח כבר? כן. מה זה, אתה אוכל אותה מהר. אני מנסה לברוח. אתם לא מכירים אותי ככה. גם אני וליאור פעם אחת בנינו, אבל... איי, לא, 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 איי, כתבת. נלחם כמו גבר. ניצחון, ווין, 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 ווין. בושה, בושה. למה אתה תמיד מנצח אותי? כי אני פה. רוצה עוד סיבוב לכיף שלך? טוב, יאללה, סיבוב לכיף, אבל זה ניצחון שלי, מה? טוב, ניצחת, יאללה, אני מודה. גם פעם קודמת שלא צילנו ניצחת אותי. הנה, אני סוס בקשתות. בוא, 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 רוצה עם חרבות אולי? יאללה, בוא נעשה סיבוב אחד עם חרבות. מעץ, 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 תביא לך מעץ. ככה, רוצה להביא לך? כן, תביא לי, תביא. בוא, בוא, מולי. רק חרבות מעץ, יאללה, תביא. ככה, יאללה, כיף, לכיף. זה לכיף, כי עשינו את זה כל כך מהר.
כן. אני עצבני. חושב שזה ייקח יותר מהר, אבל רואי, המניה כזה. אני לא טוב בך רבות טיפה, כי יש לי לאגים, יאללה, רוצה להתחיל? תן לי, תן לי. טוב, תן לי לנצח, סלם. יאללה, שחיל. אתה תקרא אותי, אני בלאגים. יש כאן זה, וזה מביא לי לאגים. ראית אותי בלאג? היי, לא, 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 לא. וואי וואי, איזה לאג. אתה בורח, זה לא הוגן, תשאר כמו גן. נכון, אין לי חיים, מה אתה רוצה? ואני בלאג אם אני לא בורח. זה לא אופר, מה זה? איך אתה הורג אותי? אין, אני בוט פי ופי. חכה לי, נרקו. אני בורח עד שיתמלא לי אחת. אוי, אני רואה פאק. נו, כל הסליים באים. ליאור, אל תמשוך זמן, יאללה, בוא נלחם. לוגן, לוגן, הייתי בא... לא! אתה שינית, היי, הרמאי. אה, לא, לא שיניתי בכוונה. בוא נסיים את הפרק, כבר ליאור, זה נהיה לי הרבה זמן. לא, זה הרבה זמן, זה רק כמה דקות. בוא ניסיון אחרון, תן לי. אה, אולי גם נשים שיר ברקע, אולי. מה זה, למה לא מצליח להרוג את החר הקטן הזה פה? אולי נשים שיר קטן ברקע, נכון, ליאור? נראה, אולי. אז הרים שלך פה על הרצפה, בוא נעשה עוד ראונד אחרון, יאללה. טוב, יאללה, עוד ראונד אחרון, מניאק. רוצה נעשה קרב, כאילו, קרב פה נעמוד על זה ונלחם כמו... תן לי לנצח, נו. טוב, נו, יאללה, בוא. סתם, לא. סתם, יאללה, בוא, נלחם, בוא נלחם! אין, זה לא אופר, אני צריך קצת... טוב, אין לי תירוץ, יאללה. לך להתחלה שלך, לך. אני הרגתי את הסליים, כי הוא מביא לי לאגים. לא הצלחתי להרוג אותו. רוצה גם מקשתות וגם עם זה? לא, יש לי רק את החרב, לא יודע איפה הקשת שלי ללמה. הקשת שלי, יש לי שתיים, לא בזבזתי. לא, אין, אין, בוא, תתחיל. טוב, יאללה, תתחיל, 3, 2, 1 ו... יאללה, בלגן! לא, יש לך נוקבק. איזה FPS. מה? יצאתי מהזה. טוב, אז יאללה, בוא נסיים, ואולי גם יש שיר ברקע, וחברים. טוב, אז... 30 לייקים יהיו הורדה למפה. כן, 30 לייקים יהיו הורדה למפה, וטוב, יאללה, בוא נגיד להם ביי. טוב, אז יאללה. חכה. אם אהבתם את הפרק הזה, תנו לייק. אם אתם רוצים להגיד משהו על הסרטון, תנו תגובה. ואם אתם רוצים להירשם לערוץ ולצפות בנו עוד כמה פעמים, אז תנו גם סאב. ולייק בפייסבוק. וגם לייק בפייסבוק, לא לשכוח. יאללה. טוב, אז יאללה ביי. יאללה ביי.